שלום לכולם, רן החום אגרונום. היום אני רוצה לעשות לכם סרטון המשך על הקנימה צמרית. התקנו אותי מהאקדמיה ללשון שזה צמרית ולא צמרית. אני לא בטוח על זה, אבל תפסו אותי במילה. אבל אם כבר מתקנים אז ננסה לדייק. ובנוסף, עדכון מדוקטור צביקה מנדל, אנטמולוג מספר אחד בארץ, אנטמולוג חוקי חרקים, שיש מצב שזו צמרית חדשה, שאנחנו לא מכירים בארץ, ולכן היא תוקפת בכזאת אגרסיביות, בדגש על צמחי הדורנטה. תראו איך הצמח כביכול, אני אומר כביכול, נראה נגוע ברמה מטורפת. הצמח הזה הובחן לפני שלושה שבועות. זה גינה שמטופלת ברמה די גבוהה ומדושנת היטב. למה זה קשור לנושא? כי הצמח על פניו נראה נגוע בנגיעות מאוד מאוד קשה. אתם רואים ממש בכל מקום את הצמר של הצמרית, שעוד פעם שזה סוג של שעבה או דונג. שמפריש, בנוסף אפשר לראות ממש מקרוב עם, בעין, אם מסתכלים ממש טוב את האשים הקטנים, אבל מה שאפשר לראות יפה זה שאת ה-10-20 סמטימטר הראשונים הם נקיים לחלוטין, ללא אש, ללא קנימה, ללא שום דבר, וזה הסימן שלי שהטיפול הצליח. מה זאת אומרת? בעצם השעבה הזאת לא יוצאת, זאת לא הקנימה, הקנימה מתחבאת מתחת לשעבה והאשים מתעופפים להם בכל מקום, שלא נדבר על הצמר, אבל החלק החי זה האש והקנימה עצמה, שאותם הרגתי כבר, אוקיי? אז מה שאני מראה פה שנשאר המון המון צמר, כאילו המון לכלוך של שעבה, שזה לא יצא אם לא נשטוף את זה, אפשר לשטוף את זה בצינור, או בלחץ מים, או סתם לנער את הצמח, או לחכות פשוט שזה ינשור, אבל רואים בעלים חדשים, נקיים לחלוטין, הטיפול הצליח, שלב הבא אם אני לא מטפל, זה הכל פה דבק, והשלב הבא זה פייחת שחורה ומגילה, זה פטריה אחרת, אז תטפלו בצמחים בייחוד במקומות מרכזיים. יאללה ביי.